אחים יקרים ואהובים שלי, איך מגיעים למעלת השמחה? רוצים לשנות את החיים שלכם? בואו נצא לדרך. נקודה ראשונה, אמונה. אמונה ושמחה הולכים ביחד. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. למה? דעו כי השם הוא האלוקים. למה תהיה בשמחה, אחי? כי יש לך אבא הכי גדול בעולם. יש לכם אבא ענק. יש לכם אבא אוהב, אוהב, אוהב אתכם, אהבה מטורפת. יש לכם אבא שגאה בכם. גאה בכם, אחי. ואני מתכוון לכל אחד במלוא מובן המילה. אתה לא יודע כמה אלוקים גאה בך. היית בחייך כל החיים שלך אם היית יודע כמה אלוקים שמח בך. כשיש לך אמונה, יש לך שמחה. תסמוך על מי שברא אותך, שיטפל בך כמו שצריך. למה אתה דואג, נשמה תאורה שלי? יש לך אבא גדול, אני שואג את זה מנעמת ליבי לאיגל כהן. תקשיב איגל, יש לך אבא גדול. יש לכם את האבא הגדול ביותר בעולם. אתם בנים אהובים עליו. אלוקים אומר לך, אתה בן שלי, נשמה תאורה. אתה בן של אבא שבשמיים. תרקוד ותשמח, מה שתצטרך בחיים שלך, הוא יהיה איתך. מה שיחסר לך בחיים שלך, הוא יהיה איתך. זו נקודה שאנחנו חייבים להפנים.